מספר. תסתכל היום אינך במצווה, אתה גבר קטן, נשמה כותבה, בחור מיוחד לאחים נבוא וערד. מה אתה אומר? ילד מדהים עם סקרנות מיתית, חובב טכנולוגיה ראייה עתידית, חבר נאמן ונער מקסים מדהים. מה הקשר? מה הקשר? בר אתה גאון, לומד בטכניון, מפרק את החיים, לא רוצה כלל לישון, משתתף בשיעור, רמומו מתוחכם וחכם. אבל משהו חסר לו. בכל זאת שובב, חובב רובוטים בסתיו, פריק מדעים וסרטים דמיוניים, מוזיקה קצבית זורמת לך בברידים. אבל מה אתה עושה עם זה? אז תנפח שרירים ותשים דיאודורנט, תשמן את השיער ותיתן את המבט. לנו נשאיר אותך במצווה, שיהיה לך טוב ותביא את התקווה, תקבל, תשתולל ותמשיך לתחל, תנתה, תפרדה, תחור את הלב. זור מהצדות ותמנות, תנסה החוקים, תפוצץ יבלות, תמשר, תגשר ותמשיך לשלום, תשתלב בביצה ותצליח לראות. תנתח צפרדע, תחקור את הלב.